בהתחלה, מילת ברכה קצרה לשותפינו מכללת כנרת שעזרו והם שותפים מלאים בארגון הכנס הזה, ובראש ובראשונה לפרופסור דרורי ולפרופסור אייל בן ארי היושב פה. אני אתייחס לסוגיה מנקודת הראות ההפוכה, מנקודת הראות של העולם הערבי, שזה מה שאני מתעסק בקריירה המקצועית שלי בראש ובראשונה. והייתי רוצה גם להתייחס לזה בנקודת ראות יותר רחוקה. ההיסטוריון הבריטי הנודע, החתרני במידה מסוימת, A.J.P. Taylor, בזמנו השווה את פרוץ מלחמות לתאונות דרכים. הוא אמר לי ששני האירועים האלה יש סיבות מיידיות וסיבות בסיסיות בעת ובעונה אחת. הוא נתן דוגמאות, כמובן היום הדוגמאות אחרות, היום סיבות מיידיות, מה שקוראים שגיאת אנוש, דיבור בפלאפון, שליחת טקסט מסאג', שתייה, אוטו לא תקין וכיוצא בזה, וכמובן הסיבות הבסיסיות עוסקות בהיבטים היותר רחבים שמביאים בסופו של דבר לתאונת דרכים, החל במצב הדרכים, תאורה וכיוצא באלה. ואני רוצה להתייחס להיבט הזה, כי המרבית, הרוב המכריע של המחקרים שמתעסקים במלחמת ששת הימים, עוסק בעצם בסיבות המיידיות, האם אשכול גמגם או לא גמגם, האם נאסר התבטא בצורה מוגזמת, בברגב גפה, שהוא אמר את האלן וסאלן שלו המפורסם וכיוצא בזה. אני הייתי רוצה להתייחס לסיבות, במרבית השיחה להתייחס לסיבות הבסיסיות, ולהראות במידה מסוימת איך הן חוברות עם הסיבות הספציפיות, ובעצם הפכו את המלחמה לבלתי נמנעת. זאת אומרת, התזה היא כן, העובדה שהמלחמה קרה בחמישי ליוני 67, אפשר להגיד שזה עניין של מקרה, שהיה הצטברות מסוימת של סיבות מיידיות, אבל אם אנחנו מסתכלים בראייה יותר חוקה ומסתכלים על הסיבות הבסיסיות, המלחמה הייתה בלתי נמנעת, לא הייתה קורית ביוני 67, הייתה קורית ב-68, 69, 70, היא הייתה בלתי נמנעת מהסיבה הפשוטה שאוקיי, כמובן, גם יכול להיות שהיא נראית נדושה לאנשים, זה משום שעדיין לא חלה בעולם הערבי, אם תרצו לקרוא לזה ככה, הפנמה של קיומה של מדינה יהודית בלב ליבו של מה שנקרא עולם ערבי. ואני אלך עוד יותר רחוק. הסדר הבינלאומי במזרח תיכון מאז עליית האסלאם במאה השביעית היה בעצם סדר אימפריאלי שמבוסס על דת. האסלאם זה הארגון המסדר מבחינה פוליטית, מי שמוסלמי נכלל באליטה הפוליטית, כל אלה שהם לא, בין אם הם נוצרים, זורסטרים או יהודים, הם מיעוטים נסבלים מבחינה דתית, אלה זימה איך שקוראו להם, או זימים איך שקוראים להם לפעמים באופן יותר פופולרי. הם הנשלטים והם השולטים, יש מי שרוכב על הסוס ויש מי שהוא הסוס, כפי שעבדאללה בזמנו, המלך עבדאללה הראשון השווה. והסדר הזה התקיים בעצם עד לנפילתה של האימפריה העות'מאנית במלחמת העולם הראשונה. ואז נוצר וקום, והוואקום היה חמור מאוד, שכן בניגוד לאירופה, שבה במשך ה-200 השנה שקדמו לכן, חלו התפתחויות תרבותיות, פוליטיות, מרחיקות לכת, בראש ובראשונה התפתחות הלאומות המודרנית, הפרדה בין דת למדינה, וכיוצא באלה, וקמו מדינות לאום, ומדינות הלאום בעצם דחפו את האימפריות מאירופה. האימפריה העות'מאנית למשל נדחפה מאירופה במאה ה-19 על ידי הלאומיות היוונית, מה שאחרי זה לאומיות בלקנית למיניהם וכיוצא בזה. במזרח תיכון לא היה תופעה כזאת. האסלאם מלכתחילה, בניגוד לנצרות אגב, לא עשה הפרדה בין הממד החילוני, בין הממד הדתי, התיאורטי, הפילוסופי, אם תרצו, לבין הממד הפוליטי. מוחמד היה גם מנהיג דתי, גם שליח האל, השליח האחרון, שאלוהים או אללה מינה, וגם מנהיג דתי, וגם מנהיג פוליטי, ולא רק פוליטי, גם מנהיג צבאי, מצביא. והפונקציות האלה המשיכו אחריו, בדמות של החליפים, ואחרי זה היו הסולטנים העות'מאנים, או כל מיני אחרים, אבל בעצם הם היו גם החליפים. מוסטפא קמאל אטאטורק, ביקש לשבור את זה, ואז הוא ביטל באמת את החליפות, ואז הוא העלה את טורקיה על דרך אחרת.
אנשים מסתכלים רק על תהליכי החילון שלו, אבל בעצם מה שהוא עשה זה, הוא לקח את טורקיה וניתק אותה מעבר אימפריאלי, ואמר אני רוצה להקים אותה כמדינת לאום ולא כאימפריה. אבל בעולם הדובר הערבית, זה לא היה קיים, כי לא היה, מושג הלאומיות לא היה קיים. אמנם יש פה ושם בספרות שמדברים על, על אגודות סודיות שקמו במאה ה-19 והתחילו לפתח את הנושא של לאומיות ערבית, אבל בעצם מדובר בגופים קיקיוניים שאף אחד לא היה מודע לקיומם, וכל האגודות האלה, לפי מחקר שעשה פרופסור אלעזר טאובר מהחוג מזרח תיכון פה למשל, מאוד יסודי, והוא עבר שם שם, אז הוא הגיע ל-300 ומשהו פעילים בכל מרחבי האימפריה העות'מאנית שמנתה עשרות מיליונים. רק לתת דוגמה, בקונגרס הציוני הראשון בבאזל השתתפו פי כמה וכמה אנשים כבר, וזו תנועה לאומית בראשית דרכה. אז נפלה אימפריה העות'מאנית, נוצר ואקום, והוואקום הזה התמלא על ידי המנהיגים שהיו באותה תקופה, שבפועל היה להם מנטליות אימפריאלית, הם ניסו לכונן את החליפות מחדש ללא הצלחה, אז באו ובנו אידיאולוגיה אימפריאלית חדשה, והאידיאולוגיה הזאת היא קראו לה פן ערביות, או קאומיה בערבית. כמובן, אגן, בספרות המקצועית שלנו הרבה פעמים קוראים לזה לאומיות ערבית, אבל זה לא לאומיות בכלל, זה אימפריאליזם. בגלל שאין לה כל, אם נלך לדיון מעמיק במרכיבי הלאומיות, תראו שאין בינה לבין לאומיות ולא כלום. אפילו לורנס איש הרב, שהוא היה בין האלה שנתנו לזה את הדחיפה הכי גדולה, אמר, זה רעיון נבעים לדבר על לאומיות ערבית במרכאות, זה דבר שאם תתפתח כזה דבר בצורה רצינית, זה ייקח 100 משהו שנה. כרגע זה כמו שאנחנו נגיד שיש לאומיות אנגלית שמבוששת על השפה האנגלית ומשותפת לכל ה... יחידות האימפריאליות לכאורה. ואז נוצר דיסוננס בעולם הערבי כבר מראשיתו, שקמו בפועל מדינות לאום, אבל המנהיגים שלהם לימדו אותם לחוסר לגיטימציה של המדינות האלה מההתחלה. וחינכו את ההמונים על אידיאולוגיה שיש לאום במרכאות ערבי, שיום אחד הוא יתאחד וימחה את כל הגבולות הקולוניאליים, ויתאחד מהמפרץ הפרסי ועד אוקיינוס ההודי. כמובן שזה הבל, כי אין בינם בין... חוץ מהשפה שגם היא עם עשרות דיאלקטים שונים, והדת שהיא דת מוסלמית, שזה שני מרכיבים אימפריאליים מובהקים, אין כלום בין היחידות האלה. אז הם מצאו להם מכנה משותף מסוים שהם יכולים איכשהו להתאגץ בבו, וזה כמובן האנטי-ציונות שהתחילה להתפתח בצורה יותר נמרצת לאחר מלחמת העולם הראשונה, בעקבות הצהרת בלפור וכיוצא באלה. עכשיו היו בדרך כלל שני דרכים להתמודד עם הציונות. היו מספר מנהיגים של התנועה האימפריאלית הערבית או הלאומית ערבית אם תרצו, שניסו בדרכי שלום, ניסו לשכנע את הציונים, תוותרו על מדינה ותסתפחו אלינו בתור מיעוט. פייסל למשל, שהיה מנהיג המרד, אחד ממנהיגי המרד הערבי הגדול במרכאות, במלחמת העולם הראשונה, זה שלורנס קידם, ואחרי זה הוא נעשה מלך סוריה, ואחרי זה זרקו אותו, נעשה מלך עיראק. הוא ניסה להגיע בשלב מסוים להסדר עם חיים ויצמן, שבו הוא למשל קיבל את הצהרת ויצמן, את הצהרת בלפור, והסכים לעודד עלייה יהודית לארץ ישראל, וכן הלאה וכן הלאה. אבל מהר מאוד הוא חזר בו, ברגע שהוא השתלט על סוריה, ואז הוא טבע את סיפוחה של השטח, שאחרי זה הבריטים קראו לו פלסטין, לסוריה. אחיו עבדאללה, שהוא הקים את מה שהיום קוראים ירדן, גם ניסה לשכנע את התנועה הציונית לוותר על שאיפותיה, הוא נפגש עם גולדה מאיר פעמיים, פעם אחת בנובמבר 47, פעם אחת במאי 48, זמן קצר מאוד לפני הפלישה הערבית, והקמת מדינת ישראל והפלישה הערבית, וניסה לשכנע אותה שהיהודים יוותרו על הקמת מדינה ויהפכו לפרובינציה בממלכה שלו. אבל האמצעי העיקרי של הערבים היה אמצעי אלים. והם נקטו באלימות מתחילת, נאמר, התנועה הציונית לאחר מלחמת העולם הראשונה, בצורת פרעות חוזרות ונשנות, והפעלת אלימות בצורה יותר רצינית או פחות רצינית. 37 הם הצליחו למשל שבריטניה נסוגה בה ממחויבותה להקמת מדינה לאומית, בית לאומי ליהודים בהתאם להחלטת חבר הלאומים, ב-47 הם נכשלו כישלון חריף. ומאז בעצם זה עבר לניסיון למחות את חרפת 48.
בשנות ה-50 חלו חילופים בהנהגה של התנועה האימפריאלית ערבית, וההאשמים, עבדאללה פייסל, שמת כבר בשנות ה-30, ועבדאללה לקח את מקומו, ההאשמים פינו את מקומם למצרים, שעד אז היו בדרך כלל מחוץ לרעיון האימפריאלי הערבי. היו פה ושם כאלה במצרים שרצו להצטרף לפן ערביות, אם תרצו, אבל בדרך כלל מצרים ראתה את עצמה מחוץ לזה, וגם מרבית הפן ערבים ראו את מצרים מחוץ לזה, אבל נאסר, שהוא בעצמו בראשית דרכו לא חשב הרבה, או לא העריך את כל התנועה הפן ערבית, ואפילו יש לו את הבטויות מאוד חריפות על כל אחד מהממי המזרח התיכון, החל מהתימנים והסורים והסעודים ואחרים, וכמובן הפלסטינים, שהוא אמר בהזדמנויות מסוימות, תגידו, השתגעתם, אתם רוצים שעוד עם יקום שם במזרח הים התיכון מצידנו, שישארו במחנות שלהם לעד, וכן הלאה וכן הלאה, אבל ברגע שהוא דחף את חבריו להפיכה ב-52 ונעשה שליט יחיד של מצרים, הוא הבין את הפוטנציאל הגלום ברעיון האימפריאלי הערבי או בפן ערביות לצורך העניין, והוא התחיל לדחוף אותו בצורה מאוד אגרסיבית, כולל הפיכת הבעיה הפלסטינית במרכאות לחוד החנית, כי הרי זה שוב המכנה המשותף הנמוך ביותר שהם יכולים להתאחד עליו במובן הדקלרטיבי לפחות. עכשיו, עד סוף שנות ה-50 הוא חטף מכה בסואס, אבל אחרי זה הוא צלחה דרכו, הוא הצליח להציג את מבצע סיני כתוקפנות המשולשת, צרפת, בריטניה, ישראל, הוא הקים את קאם עם סוריה, אבל בתחילת שנות ה-60 הסורים פרשו, ואז שוב נאסר מעמדו ירד, ואז שוב הוא לקח את הבעיה הפלסטינית, והתחיל לרוץ איתה, ב-64 הוא עשה את ועידת הפסגה הפן ערבית הראשונה, ושם החליטו להקים ארגון פלסטיני, את אש"ף למשל, שקם מספר חודשים אחרי זה. אחרי זה הייתה עוד ועידה פן ערבית באוקטובר 64, שבה התחילו לתכנן אסטרטגיה גלובלית למלחמה בישראל, וזה היה הכיוון שהוא הלך. אבל בינתיים קרה מה שקרה, ופה נכנסות הסיבות הספציפיות, וב-67 במאי הרוסים באו עם ההתראה המוטעית שלהם, שישראל מרכזת כוחות בגבול סוריה. עכשיו, נאסר היה באותה תקופה שוב בתנופה פן ערבית גדולה, היה לו הסכם הגנה עם סוריה מנובמבר 66, הוא לא יכול היה להרשות לעצמו להישאר. ואז הוא החליט לדחוף, להפר את הפירוש של סיני, שהוחלט עליו אחרי מלחמת סיני, ולדחוף דיוויזיה מצרית לסיני. במקביל הוא שלח את הרמטכ"ל שלו, מחמוד פאוזי, הוא שלח אותו לדמשק כדי לבדוק מה קורה. הרמטכ"ל הלך לדמשק, ראה שאין שום נוכחות ישראלית או כוונות ישראלית לתקוף את סוריה, הוא חזר, דיווח על זה לנאסר. והרמטכ"ל אחרי זה כותב בזיכרונות שלו, מספר שנים אחרי זה, אומר, אני באתי, דיווחתי לנאסר שאין כוחות ישראלים בגבול סוריה ואין שום סכנה לסוריה מישראל, ולמרות זאת המהלכים הצבאיים נמשכו ואף התעצמו, ומרגע זה שדיווחתי לנאסר וזה לא השפיע עליו כהוא זה, הבנתי שכל הסיפור לא נוגע לסוריה, ואז חלו כל תהליכי ההסלמה שנאסר דרש מהאום לצאת, סגר נצרת איראן וכן הלאה וכן הלאה, ובסופו של דבר זה הגיע למלחמה. השאלה היא שוב, כמובן, האם זה אקראי? לא, זה לא אקראי. נאסר ידע שאולי ביום הראשון שהוא החליט להפר את הפירוז בסיני, שהוא עוד לא קיבל את הדוח מפאוזי או מהסובייטים שישראל ביקשה להראות להם גם שאין שום כוחות בסוריה, אז אולי היה חשש מסוים שההסלמה תביא למלחמה. אבל החשש הזה נפוק תוך יום, ואז כמובן הוא התחיל להתקדם, וכפי שאמר פרופסור דרורי, תוך זמן קצר מאוד הוא שבר את הסטטוס קוו של 56, הוא הצליח להחזיר את סיני לנוכחות צבאית מצרית בסיני וכן הלאה וכן הלאה. כמובן הוא היה יכול להפסיק פה ולהגיד ניצחתי וזה, אבל הוא לא. וכאן לדעתי היה את השילוב, וכמובן מקוצר הזמן אני לא יכול להרחיב את זה, אבל פה היה השילוב של הכוחות הבסיסיים, המהלך הבסיסי של האימפריאליזם הערבי, חוסר יכולתו לקבל מדינה יהודית, והסיבות הספציפיות, ובזמן קצר מאוד מטרות המלחמה בראייה של נאסר נהפכו מהרתעה
כנגד סוריה, שזה היה יום אחד, לשבירת הסטטוס קוו בסיני, שזה היה עניין של כמה ימים, להשגת היעד הבסיסי שכבר הציונים שמעו ב-47 מראש מזכ"ל הליגה הערבית דאז, שאתם בעצם מבחינת הערבים, אתם הצלבנים החדשים, לקח לנו 200 שנה להוריד אתכם אז, ואנחנו, את הצלבנים אז, ועכשיו אנחנו נוריד אתכם. ואם אתם בודקים את הרטוריקה של נאסר ואת ההתבטאויות וכיוצא באלה, אתם רואים שיש חזרה בדיוק לזה. זאת אומרת, מה שאני טוען פה זה שמלחמת ששת הימים קרתה בצומת היסטורית שעדיין העולם הערבי היה שבוי בחלום האימפריאלי הפן ערבי, לא הכיר במדינה בעצם הרעיון של הקמת מדינה יהודית, והיה הצטברות אירועים ספציפיים שהפכה את המלחמה לבלתי נמנעת באותו רגע היסטורי, אבל זה יכול לקרוא אחרי זה, ואכן המלחמה שברה לזמן מה את החלום, את השליות, את הזיות הגדולה הערבית. לאחר המלחמה נאסר סבל מפלה יוקרתית קשה, אנואר סאדאת החליט להוציא את מצרים מהמעגל האימפריאלי הערבי, ולזמן מה, ובעצם עד היום, הרי הרעיון האימפריאלי הערבי של הפן ערביות לא הגיע למעמד שהיה קודם לכן, למרות אנואר סעדה, למרות אנשים כמו סדאם חוסיין או חאפז אל אסד שניסו להחיות אותו. אבל שוב, הזמן אומרים הוא מהווה מרפא לכל דבר, וככל שמלחמת ששת הימים התרחקה מהזיכרון הקולקטיבי הערבי, וככל שגדלו דורות אחרים שלא ידעו את המלחמה הזאת, גם השוק שהביא לשבירת הפן ערביות ב-67 נעלם בהדרגה. ואם סעדת, כפי שאמרתי, רצה להוציא את מצרים במעגל האימפריאליזם הערבי ולעשות שלום, אנחנו רק יכולים לתאר לעצמנו מה היו היעדים הסופיים שלו לגבי ישראל, כי הרי הוא נרצח ב-81, אבל ברור ש... לפחות לי ברור, שמובארק לא ראה את השלום באותה הדרך, עבור מובארק השלום היה אמצעי לחיזוק מעמדה של מצרים הכלכלי, כלפי ארצות הברית, הבינלאומי, באמצעות תיווך וכיוצא באלה, וכמובן שמנהיגים אחרים, כמו יאסר ערפאת, שאחרי זה חתמו איתנו על הסכם, לא באמת התכוונו לסיום הסכסוך במובן העמוק יותר, ו... בעניין הזה לצערי, 50 שנה אחרי מלחמת ששת הימים, אם אנחנו מסתכלים על הסיבות הבסיסיות יותר, אישית, וכמובן יהיו הרבה אנשים שיחלקו עליי, ולמרות השוק, הטראומה שהערבים חוו ב-67, דומני שבבסיס עדיין קיימים כוחות בלתי מבוטלים בעולם הערבי, שמחזיקים בדעות לא שונות בהרבה מאלו שנאסר. תודה רבה.